אומייגאד, מה קורה לכם שלי? מה המצב? אחי, מה זה הדבר הזה? ממש. את בת? אומייגאד, כן. אחי, מה אני שומע? מה לעזאזל, אחי? יש לך סייב? כן, חיים שלי. איך קוראים לך? לי קוראים לי מאיה. אני רוצה ברבי שלי חיים שלי. אוקיי, בסדר. מה לעזאזל? מה אתה מחפש? כאילו, באת לעשות טרייד, נכון? אני מחפש נשקים, כן, נשקים, חומרים, טראפים, יש לך? גם לך יש נשק חיים שלי? מה לעזאזל? תגידי, אני יכולה לדעת בת כמה את? אני 18 וחצי חיים שלי. מה, בן כמה אתה? יש לך בעיה כאילו? לא, אני פשוט בין 12 ו-13 חודש, זה לא... זה חוקי לעשות איתי טרייד? זה חוקי לך? אני גם יכולה לעשות איתך עוד דברים. לא, את לא, אני קטין. תגידי, את חולת נפש? חבר שלי, תתחילי רגע. אני לא חבר שלך, את אישה אמיתית? כן, אני שם אמיתית חיים שלי. את רוצה טרייד? כן, חיים שלי. יש לי נשק כזה, אוקיי? אוקיי. זה בעצם מאסטרוואד נגע בנשק הזה. ממש נדיר, זה רמה 144. אני אשמח גם לקבל אותו. אני מציע את זה מ-44, אוקיי? טוב, חיים שלי, בסדר. את יכולה להפסיק לקרוא לי חיים שלי כי אני קטין ואת מבוגרת. גברת, זה לא חוקי. יאללה, גבר, תתחילי רגע עם הדיבור שלך. יאללה, נו, אני רוצה לפתוח את העדית, קדימה, בוא לפה. אני מוכן. בוא. יאללה, פתחי. יאללה. הופה, מה קרה? מה קרה? לא הצלח. גברתי היקרה, את מתעסקת פה עם בן אדם שעושה טריידינג כבר 10 שנים והוא בן 13. What? Bro, what are you talking about, man? את באמת חושבת שתצליחי לעשות עלי עסקה? לא, זה היה ממש בצחוק. תוכל עכשיו לפתוח פה ונעשה טרייד? אוקיי, פתחי את העדית. אומייגאד, אכלת סקאם. כן, אכלתי סקאם. מה יש לך להגיד על זה? זה אפס אני, אחי. תגידי למה שתעשי לי עסקה? רגע, אתה פנוי כאילו? גברתי, מה פנוי? אני בן 13! אתה ממש נראה לי מתאים לי, אתה יודע, אנחנו יכולים להיות אחלה זוג. שומעים? אני לא צוחק, צ'ט, תקשיבו, אם הדבר הזה אמיתי, מבטיח אני גומר אותה, אותה, מה שזה לא יהיה. היא אומרת לילד קטן בן 10, אתה רוצה להיות חבר שלי? מה לעזאזל? אני חוקית, אתה יודע. כן, אני אומר לכם, צ'ט, אני שמעתי איזה שבירת קול קטנה, אחי. אתם גם שמעתם את זה? או שאני הוזה? עשית לי עסקה? כן. אוקיי, את רוצה טרייד חזרה? אני ואחר כל אלמנטור שלי. מה אתה מציע לי על זה חיים שלי? גברתי, את רוצה עוד טרייד חזרה? יאללה, בוא. תזרקי בפינה את הדברים שלך, תעשו לי שמאלה ואז אני זורק. את יכולה גם להחזיר לי את הנשק הזה שהבאתי לך? כן. אל תתני לי קיק, לכי לשם, לכי שמאלה. יופי, לקפוץ. אוקיי, מה את רוצה אני אביא לך? מה נראה לך? אימא'לה, אני לא מאמינה לך. הכל טוב. גם מסי לפעמים מחטיא מול שער ריק, אחי. גם מסי מחטיא מול שער ריק. גם לברון ג'יימס לא תמיד קולע. מאוד ניסיתי לעשות לך סקאם גט סקאם. את לא סקאמרית, אין בעיה. את יכולה להחזיר לי את הנשק שלי בחזרה ועוד כמה דברים ואני גם אביא לך. הנה. מעולה. זה 144? כן, הכל. אוקיי. אל תעשי לי סקאם, סבבה? שלוש סטאקים טראפים וזה. אוקיי, תוכל לפתוח? לא רגע, לא שווה לי לקחתי סטאק אחד. יאללה. תפתחי. יאללה, בוא. אוקיי. 4. לא. תחי, אוי, סליחה. אוקיי, חיים שלי. תחי את העדית. לא מנהל שמחכה אותי, אני לא מנהל אותך. מה? וואו, מה נראה לך? אתה כזה סקאמר. הכל בסדר, נחזיר את הדברים שלי, נעשה לה סקאם גט סקאם זריז, נעשה לה, לא. אנחנו עכשיו נטפל בהם. חיים שלי, בוא נעשה טרייד חוזר. מה טרייד חוזר? דפקת לי את האינבנטורי. אוקיי, טרייד חוזר. את זורקת ראשונה, תזרקי את ראשונה. אוקיי, אני מביאה לך כל מה שלקחתי לך, אוקיי? פלוס כמה נשקים, ואתה לא עושה לי סתם, כמובן. והנה הטרפים המגעילות שלך, וואו.